היי יקרים, הדבר הגדול ביותר שיש לקדוש ברוך הוא בעולמו זה כי כל מצוותיך אמונה. המטרה של המצוות שאדם יגיע לאמונה, להאמין בקדוש ברוך הוא ולדעת שרק הוא יתברך עושה, עשה ויעשה לכל המעשים כולם. אין עוד מלבדו. אנחנו צריכים להטמיע את זה בתוכנו ולהגיע למצב, ואפשר שכולם יכנסו בפנים. רבותיי, פה זה נראה תלוש האזור, אפשר בבקשה להיכנס, זה מאוד יעזור. כולם, כולם, כולם פנימה, פנימה. בואו בפנים, יושבים בחוץ, כאילו אתם מעשנים. אבל לא מספיק, רבותיי, שהאדם יאמין רק בבורא. להאמין בבורא זה מצוין. אבל תארו לעצמכם, רבותיי, אדם שמאמין בקדוש ברוך הוא, אשאל אתכם שאלה. הקראים מאמינים בשם? כן. אתם יודעים, בבימים לא מאמינים. אתם יודעים שקראים, קראי, הלכה, קראי, היום, אם יש קראי, הוא רוצה להתחתן עם יהודיה, הוא חייב לעבור גיור, זה הלכה. זאת אומרת, האדם הזה נידון כגוי. מה הוא? הוא מאמין בשם, הוא מאמין בתורה, אבל הוא לא מאמין בתורה שבעל פה. הוא לא מאמין בחכמי ישראל. הם אומרים, לא תבערו אש בכל מה שביתכם ביום השבת? אין אצלהם אור בשבת. הם יושבים בחושך. מרן הרב עובדיה, עליו שלום, שחקים בכל ישראל, היה במצרים, היה לו גר מתחת לבית שלו, מתחת לבית היה לו קראי גר שם. עכשיו הרב עובדיה, שבת, ודאי יהודי, מה זאת אומרת? דלוק אור, עם שעון שבת. היה לרב עובדיה חור, חור, מהבית שלו עד לבית של הקראי, ונכנס אור לקראי. אז הוא היה צועק. אז הרב עובדיה, מה הוא עושה? יושב לו, מלא שם את הרגל שם, שיהיה חושך. אמר הרב, אינשאללה, ישבו בחושך כל החיים שלהם. קראי שישב בחושך. אז הרב שם את הרגל שלו שם, והוא לומד. הרב קם להביא ספר, אז הוא היה צועק לרב. רגלי חסידה וישמור! הוא צועק לרב, יעני, איפה הרגל שלך? אומר לו הרב, רשעים בחושך ידמו. זה המשך של הפסוק. רגלי חסידה וישמור. שם בחושך יא מעבול. למשל, הם אומרים, הוריתם אותו וזכרתם, ציצית, הם תולים את זה על הדלת. כתוב, הוריתם אותו. איפה הציצית? על הדלת. תפילין, בין עיניכם, שמים אותו על האף. זה בין עיניכם. הם לא דרשו את הגמרא במסכת קידושין, שהגמרא דורשת. מה זה בין עיניכם? פה כתוב בין עיניכם. ושם כתוב, לא תשימו כוחה בין עיניכם למת. איפה זה כוחה בין עיניכם למת? פה. מה, אדם תולש תערות מפה? איפה זה? פה. מה למדה? בין עיניכם, בין עיניכם, גזירה שווה? פה בין עיניכם זה פה, במקום שיער, גם פה. לא למדים כלום, בולברים הכל המוח שלהם. מה האנשים האלה נקראים? בשביל להתחתן ובשביל להיות, הוא צריך להתגייר. רבותיי, תדעו לכם, מי שלא מאמין בחכמי ישראל, נידון כגוי. אתם מבינים מה שזה? הוא לוקח את כל השעה, שם אותו בגניזה. מה זה הבן אדם הזה? תקחו היום... אתם יודעים מה צחיק אותי, אני סתם, זה מטריף את הדעת, קחו היום רפורמים. עזוב רפורמים, רפורמים לא מעניינים אפילו בשם. זה אני אומר לכם ברור, הם לא מעניינים בשם. הם אנשי הפרובוקציה. רפורמים, מה אתם רוצים מהכותל, תגידו לי? מה יש להם מהכותל? אתם יודעים מה הם אומרים על הכותל? הם אומרים שהכותל זה סתם קיר. נו, אז למה אתם באים לשם? למה אתם נלחמים להיות שם? חוץ מפרובוקציה, שום דבר לא. הם אומרים שבכותל אין שום דבר יותר מקיר אחר, אז מה אתה עושה פה? לך, קח לך איזה קיר בתל אביב. צבע אותו בשחור, בלבן, תשים עליו, תעשה אותו יפה, איך שאתה רוצה, לפי הצורות שלך. מה אתה צריך? איזה קיר ישן, אתה משוגע לגמרי. לא, זה רק נגד. אבל כל פנים עזבו אותם, לא מעניינים אותי עכשיו. בואו נחזור לעניין שלנו, הרבה יותר מעניין. להאמין בקדוש ברוך הוא, רבותיי, זה לא די. ויאמינו באדוני ובמשה עבדו. להגיע לאמונה מוחלטת בקדוש ברוך הוא, רבותיי, זה לא נקרא אמונה. אם אדם לא מאמין בחכמי התורה, במוסרי התורה, משה קיבל תורה מסיני.
ומסרה ליהושע. אם משה איננו, כביכול אין תורה. מי העביר את התורה לכל ישראל? מי לימד אותם? מי היה מלמד התורה לעם ישראל? משה רבנו. הקדוש ברוך הוא, חזל אומרים שמשה רבנו היה לומד עם הקדוש ברוך הוא. 40 יום ו-40 לילה. בלילה היה לומד תורה שבכתב, שבעל פה, ביום היה לומד תורה שבכתב. משה לומד חברותה עם הקדוש ברוך הוא. שמעתם על דבר כזה? איזה דבר. יושב ולומד מפי הגבורה. וואו! אתם יודעים מה זה? רבותי אחד כזה בא מלמד אותך? אתם חושבים על העוצמות, על הגודל, על ה... אני חושב שאפשר להשתגע. אנחנו חושבים שאנחנו מבינים משהו, אני אומר לכם עוד פעם, אומר הגרא, הגרא מבין לה, אני, לא אני מבין לזה, אי אפשר לתפוס, סיפרתי לכם על הרבה פעמים, אני יכולתי, אולי אם הייתי בתקופה של התנאים, הייתי יכול לדבר איתם בלימוד, עם התנאים. תנאים! יכולתי. אומר, אבל תדע לך, אני לא יכול לדמיין אפילו איך היה נראה סנדלר, פשוט, בתקופת הנביאים. אבל אני מדבר איתכם על תקופת הנביאים. אם אתם מדברים איתי על תקופה של משה רבנו, אין לנו מושג בהשגה, ואני אחזור עוד פעם על מילים פשוטות, שתבינו על מה אני מדבר, רבותיי, אנחנו לא... זה מטורף, רבותיי, אנשים צריכים להבין מי זה גדולי ישראל, מי זה התלמידי החכמים, מי זה הגדולים בדור הזה, ומי זה אלה שהתורה עברה על ידם. תקופת הזוגות, הלל ושמי, שמעיה ואבטליון, רבותיי, זה מטורף, אין לנו מושג בכלל. שנבין באפס מה, רבותיי, איפה אנחנו אוחזים בכלל, לאן אתה שייך, לאיזה עם, לאיזה גדולי עולם, לאיזה עוצמה של מחשבה, לאיזה עוצמה של ידע. חזל אומרים, תחזיקו את הכיסאות, אמרתי לך את זה כמה פעמים, כל פעם שאתה שומע את זה אתה מזדעזע, ששמואל הנביא פגש את דוד המלך, והיו יושבים יחד בנויות ברמה. שואל את הגמרא, נויות ברמה? מה, אין מקום כזה שנקרא נויות, יש רמה. ומה קשור נויות לרמה? אומרת הגמרא, נויות ברמה, לא, הם ישבו ברמה. אבל במה הם עסקו? בנויות, הם עסקו בנויות של עולם. היו דנים בהלכות בית המקדש. לילה אחד שלם, דוד המלך ושמואל הנביא יושבים ולומדים. שואלת הגמרא, מה הם הספיקו ללמוד באותו לילה? איזה דף בגמרא, מה הם למדו? סיום מסכת, בלילה אחד. אומרת הגמרא, הם הצליחו ללמוד באותו לילה מה שתלמיד ותיק עתיד לחדש בתורה במאה שנה. מי זה תלמיד ותיק? אולי תלמיד ותיק פה, מבית ספר של נר ישראל, תלמיד ותיק, מי זה? מי זה? אולי המנהל? אומר רשי, תלמיד ותיק כגון רבי שמעון בר יוחאי וחבריו. מה שרבי שמעון בר יוחאי וחבריו יחדשו מאה שנה, דוד המלך לומד עם שמואל בלילה אחד. קחו פרופורציות. תתחילו להבין על מה אני מדבר. אז אני מדבר אתכם על שמואל ודוד. תעלו למעלה ותגיעו למשה רבנו. יש לי מישהו תפיסה באחיזה במציאות בכלל, רבותיי, להתחיל לחשוב על מה אנחנו מדברים? שמואלו חכמים, חכמים, חכמים בלילה. הלו! אתה יודע לאיזה עם חכם? רק עם חכם ונבון הגוי הגדול. אז יש לך מוצג למה אתה שייך? מה אנחנו מתחברים לכל מיני משוגעים ומטורפים, מבולבלים על המוח שלהם, זווים ומצורעים. תראה לאן אתה שייך. צילך בעקבי הצון וריד גדך על משכנות הרועים. הרועים הגדולים שלנו, דוד הרועה, משה הרועה, יוסף, כל הגדולים. תסתכל על הקו הזה. ויאמינו באדוני ובמשה עבדו. אם אין אמונה במשה, אין אמונה בשם, תדעו לכם. מי שמספר לך שמאמין בשם, מאמין ברבנים, אין לו אמונה גם בבורא, תדעו לכם. אין. אין מציאות כזאת. לא מאמין. בזמן של קריאת ים סוף, רבותיי, השבת הזאת זה שבת שירה. שבת שירה. אתם יודעים לך, זרוע נקראת? שירה. וענתה השירה הזאת בכם לעד. איזה שירה? שירת האזינו. יש שתי שירות. יש שירת אז, יש שיר משה, ושירת האזינו. בר מינן, בליל תשעה באב, אנחנו אומרים את שירת האזינו, כי יש בה הרבה תוכחה. והרמב"ן כותב שבשירת האזינו כתוב את כל התולדות של עם ישראל מיום... לדתם מיום בריאת העולם עד סוף העולם. ולא רק את זה, אומר הרמב"ן, כל יהודי, כל יהודי, כל אחד מאיתנו, היושבים פה ושאינם פה, שנולדו ושמתו מזמן, כולם, כתוב על כל אחד את ההיסטוריה שלו, מה יהיה איתו, איך הוא יחיה ואיך הוא ימות. שמעתם הרמב"ן אומר? אינדיבידואלי, לכל אחד כתוב בשירת האזינו. האזינו השמיים ועד דברה ותשמע ארץ עם רפי יערוף כמה תרי לקחי תזל קטלים רתי כסיעים עלי דשא, חרבים עלי עשב. פעם בא אליו מישהו, אמר לו, הרב, אתה אומר שכולם כתובים בשירת האזינו. איפה אני כתוב? אמר לו, אתה תמות מיתה משונה. אמר לו, כתוב, אתה כתוב בפסוק, אמרתי, אפיהם אשביתה מאנוש זכרם. אפיהם, האות השלישית,
א', נכון? אף אהם, א', פי, א', נכון? ה', י', מ'. אמרתי אף אהם, השביטה, האות השלישית, ב', מאנוש, נון, זכרם, האות השלישית, רש, אבנר. השביטה מאנוש זכרם. אותו אבנר רבותיי טבע בים תביעה קשה מאוד ומת. אמר לו הרמב"ן, אתה כתוב בתורה. אין אדם שלא כתוב בשירת האזינו, אומר הרמב"ן, כך זה המילים שלו. יש לנו שתי שירות. יש את שירת, איזה שיר משה? ויש לך את שירת האזינו. וענתה השירה הזאת בכם לעד. משה רבנו שם את שירת האזינו עד עלינו. האזינו השמיים ועד דבר עבד שמע ארץ מחיפים. מה רש"י אומר? מה זה? מה משה רבנו האזינו השמיים ושמע הארץ? מה קשור עכשיו שמיים וארץ? שמו מה רש"י אומר. לקחם משה רבנו לשני עדים שעם ישראל יקיימו את התורה. למה לקחת השמיים והארץ, אומר רש"י? זה חז"ל. למה? כי אם ייקח איזה עד, שהיום פה מחר בקבר, העד זה מת, אין מה להתעסק. לקח שני עדים שהם קיימים לעולם. א', ב', אומר רש"י, כתוב בפסוק, יד העדים תהיה בו בראשונה לעמיתו, ויד כל העם באחרונה. לכן העדים האלה יכולים להניש אותנו, ועצר את השמיים חס ושלום, לגויים, ולא יהיה מטר. שאתם לא תהיו בסדר, תדעו לכם, יש פה שני עדים שהם יטפלו לכם. כמה צירות גשמים אנחנו ראינו? שתבח שם עולד, כמה צריך להודות לשם יתברך, יורד גשם. זה נראה לנו טבעי, לא טבעי, רבותיי, גדול יום הגשמים יותר מיום תחיית המתים. גדול יום הגשמים שאפילו פרוטה שבכיס מתברכת בו, שיורד גשם, תדעו לכם שזאת רצון, תתפלל. שעת רצון, כך כתוב בחז"ל. אז זאת אומרת, רבותיי, ככה. יש כאן שני עדים שמעידים, הלו, אתם צריכים לשמור תורה ומצוות. אתם צריכים לקיים את המצוות של הבורא יתברך, שלמענם אתם נבראתם. אתם יודעים מה רש"י אומר? אומר רש"י, איפה זה כתוב שם? לא זוכר את הפסוק, אבל רש"י שם אומר ככה. בניי, תגידו לי, ראיתם פעם שהשמש שינתה ממידתה? ראיתם פעם שהשמש עשתה איזה שינוי? זרחה ממערב למזרח. היה פעם כזה דבר? לא. ראיתם פעם שהשמש מאחרת להגיע? היא כותבת תכף ושוב, אני כבר אגיע, אני בסידורים? גם לא. ראיתם פעם איזה שינוי בירח, בכוכבים, בהילוך כדור הארץ, תולה ארץ על בלימה, הכל עומד באוויר ומסתובב והכל מדויק, כל מערכת הכוכבים מדויק עד להפליא. הכל פלא, הכל החמצן באוויר, שום דבר לא השתנה. אומר רש"י, ומה הללו? מי זה הללו? שמש, ירח, כוכבים? מי שאמר השבוע ברכת הלבנה, מישהו לא אמר שיגיד? למה הולך להיות גשם? רבותיי, בחורף יש כאלה גם טעות, אני אגיד על הדרך גם הלכה. בחורף לא מחכים. בחורף לא מחכים. אנשים מחכים למוצא שבת. מה אתה מחכה למוצא שבת? יש עניין במוצא שבת. כתוב, אין מברכים על הלבנה, אלא כשהוא מבוסם. מה זה כשהוא מבוסם? או הירח עצמו מבוסם, או שאתה מבוסם. אתה בוש בגדי שבת, אכלת טוב, אז זה נראה טוב, אז... אבל בחורף לא מחכים. בחורף לא מחכים. עוד מעט יהיה גשם, יעננים, לא תוכל לעשות ברכת הלבנה. מה אנחנו אומרים ברכת הלבנה? מי שכבר אמר ומי שיגיד. אנחנו אומרים שם רבותיי, אשר במאמרו ברש החכים, עוברו אחפיו כל זבם. שימו לב למילים הבאות, חוק וזמן נתן להם שלא ישנו את תפקידם. יש להם חוק קבוע. לא רק, אז מה הם יקחו להם להגיד? מה עשני, כל יום אותו דבר? מה, כל יום הלך תפילין, כל יום ציצית, כל יום זה, כל יום קצת המזון. חוק וזמן נתן להם שלא ישנו את תפקידם, כל יום אותו דבר. מה המשך? ססים ושמחים לעשות רצון קוניהם. לא רק שהם לא עושים את זה, הם עושים את זה בשמחה. פועל אמת שפעולתו האמת וללבנה מה שתתחדש. רבותיי, תקשיבו טוב. אומר רש"י, ומה הללו? מי זה? השמש, הירח, הכוכבים. שלא נבראו, שלא מצווים. אין להם ציווי, אין להם שכר ועונש. ובכל זאת הם אף פעם לא משנים מה שאני אמרתי. אתם עם ישראל שמצווים, שיש לכם שכר ועונש, איך אתם לא שומעים מה שאני אומר? האזינו השמיים והדבר הזו שירה. אז ישיר משה זו שירה. רבותיי, השבת הזאת היא שבת שירה, התורה נקראה שירה. ועלתה השירה הזאת בכם לעד. שירה זה דבר גדול. שירה זה דבר גדול, שירה זה דבר נבואי. זה דבר שמתחבר את האדם עם הבורא יתברך. מי שיראה פעם את התורה של רבי נחמן מברסלב עליו השלום, שהוא מדבר שם על עניין של שירה, כמה הכוח של שירה גדול. שחזן זה מלשון חזון, זה מלשון רוח הקודש, חזון, ויש בשמיים את אותם שתי ציפורים. טוב, יש שם מהלך שלם. אבל על כל פנים רבותיי, כל אחד צריך לדעת. בשירת הים, עם ישראל הגיעו למדרגה של נבואה. כולם שרו ביחד את אותה שירה.
אתם שומעים מה שזה? כולם אותו מילים, כאילו נתנו להם ביד טקסט. איפה כולם יודעים את המילים? רבותיי, אתם יודעים מה זה? 600 אלף איש, אתם שמעתם פעם בבית כנסת ששרים מה זה ישיר 100 איש? אתם יודעים מה זה לשמוע 1,000 איש ששרים מה זה ישיר? אתם יודעים מה זה לשמוע 10,000? יש לכם מושג לחשוב באוזניים שלכם רבותיי, 12 שבילים הים קרוע, יוטר, 12 יוטרים כאלה, 12 פרסות, כל שבט בחור שלו, וכולם ביחד רבותיי בין הקרחונים האלה של ים סוף, קפאו תאומות בלב ים, שם קפה, כל הימיים קפאו, בוא נע, אתה שומע, אני בוקע שירה, בוקעת שירה מטורפת. איזה שירה, איזה עוצמה. כולם שרים. הגיעו למדרגה של נבואה. רבותיי, אבל אתם יודעים מה כתוב לפני זה? ויאמר השם אל משה, הרם את מטך ונטה את ידך על הים. ובקעהו. מה זה הרם את מטך? אומר הכלי יקר, הרם את מטך? תרים את היד מהמטה, אל תשתמש בו. למה? למה? עם ישראל ואנשים מהצד, כולם התחילו להגיד, עזוב אותך, נו, משה רבנו, יש לו מטה. אתם יודעים איפה יש לו את המטה הזה? אתם יודעים איפה המטה הזה הגיע? זוכרים, לא? שמשה רבנו הגיע להציל את בנות יתרו, מיד הרועים. הוא הציל אותם. נתעלם לשקה את סונם ומחו הביתה. שואל אותם יתרו, מדוע מיירתן בו היום? מה, כולם אתם מתעכבות? כסחים אתכם, איך הגעתם מהר היום? אמרו לו, איש מצרי הצילנו וגם דלו דלה. וגם דלו דלה לנו וישקת הצון. אומר להם יתרו, ואיו, איפה הוא? כי ירען לו ויוכל לחם. מה זה כירען לו ויוכל לחם? רשי אומר, לחם זה אישה. כמו שכתוב אצל יוסף, כי עם הלחם אשר הוא אוכל. אישה נקראת לחם. תקראו לו, אולי ניתן לו אחד מכם. חדן טוב. ואלה בחור טוב, הציל אתכם. מה זה? קראו לו. הוא רואה את משה, אומר לו, תשמע, זה מאוד יפה שאתה הצלת את הבנות שלי, אבל זה עדיין לא נותן לך פריבילגיה להתחתן עם אחת מהן. אני יתרו, אני קובר לעבודה זרה, חמוד שלי. יש לי בדיקה אחת לבדוק מי יכול להתחתן עם הבת שלי. הוא, מה זה מכונת אמת? לא, לא, לא. מה זה? אומר לו, יש לי בחצר עץ, מקל, שתקוע באדמה. מי שיצליח להוציא אותו מהאדמה, חתן שלי. יש איזו אגדה של נוצרים, שהם העתיקו את זה, המטומטמים האלה, ועשו החרב והאבן. זה גניבה מימי השמדרה שלנו, הכל אצלהם גנוב החמורים האלה. בא, עכשיו, כל מי שהיה שם, רבותיי, הביא טרקטורים, הביא בובקטים, הביא מנופים, שום דבר, לא זז. אין, אי אפשר להוציא. אומר לו, משה, אתה יכול להוציא את זה? משה אומר לו, מה זה זה? מה זה? איך הוצאת את זה? מה זה היה המקל הזה? זה היה מקטה שהיה אצל אדם הראשון, ועבר דורות לאברהם אבינו, וזה היה מטה שכתוב עליו מסנפירינון, והיה כתוב עליו דצח עדש באחב. זה הגימד, האותיות האלה שרבי יהודה אומר, היה נותן בהם סימנים, זה היה כתוב על המטה. דצח, דם, צפרדי הכינים, עדש, ערוב דבר שכין, באחב, ברד הרבה חושך בחורות. בואי נע, אתה עדן שלי! מזל טוב. אומר לו הקדוש ברוך הוא, ואת מטה האלוקים תיקח בידיך, אשר תעשה בו את האותות, זה המטה הזה. אותו היה משליך והיה נהפך לנחש. איתו היכו בי אור ועשו את כל האותות. הגיעו לקריאת ים סוף, אומר הכלי יקר. אומרים, אתה, יש לו מטה, נו, מה זה? תן לי את המטה גם, אני עושה. זה לא קשור למשה. מאמינים בשם, כן, אבל זה לא משה, זה המטה. אמר, שמה, תקשיב טוב. שים את המטה בצד. הרם את ידיך, תרים את היד מהמטה, הרם את מטך, מה זה הרם את מטך? תרים את היד מהמטה, תשחרר ממנו. ונטה את ידך על הים, יד. ארוחיים הקדוש אומר, למה את המטה להרים? ארוחיים הקדוש הסביר הסבר אחר, אומר, המטה, כתוב שכשהוא יקע אותם באצבע, אצבע, המטה נראה כמו אצבע. אומר, אבל, בקריאת ים סוף, מה קרה כתוב? ביר ישראל את היד הגדולה. פה אני לא מרביץ להם אצבע, אני תורך את זה להם כפה, עם היד, תוריד את היד, שחלים מטה, שים את המטה בצד. אבל רבותי, אנשים חשבו שמשה רבנו, יש לו מטה. תשמע, יש לו מטה, מה אתה רוצה? תן לי את המטה, גם אני אהיה משה. מה לא, כשאנחנו עושים את המטה בצד, תעשה עם היד. וואו, בואי נה, הוא עשה את זה עם היד שלו, זה לא עם המטה. ויאמינו בשם ובמשה עבדו. כאן נכנסה האמונה במשה. כי הם ראו שזה לא מהמטה, זה מהיד שלו. הנה, זה האיש משה. כמה חבל שאנחנו צריכים לראות אותות כדי להכיר ולהאמין
בגדולי ישראל. מה, לא ראיתם במצרים שהשם מדבר עם משה, שהוא הולך לפרעה? למה? למה אנחנו צריכים את כל זה? רבותיי, האמונה שלנו בגדולי התורה צריכה להיות מוחלטת. אבסולוטית. אתם יודעים מה זה אבסולוטית? אתם יודעים עד איכן? מה התורה אומרת? ועשית ככל אשר ירוך. לא תסור מן הדבר שיגידו לך ימין ושמאל. מה חזל פירשו על ימין ושמאל? אפילו הוא אומר לך על ימין שהוא שמאל, ועל שמאל שהוא ימין, תאמין. מה? באים אליך, אומרים לך הרבנים, גדולי הדור, שמע אחי, שכח מה שידעת, שמאל זה ימין, ימין זה שמאל. עוד הרב, מה שעתית ערק, זה ימין, זה שמאל. לא, לא מותק, הפוך. שמאל, ימין. לא, ימין, שמאל. פעם ראיתי פירוש בספר גן רבי, הוא שואל, איזה מין דבר זה אתה אומר, אפילו אומר לך שעל ימין שהוא שמאל, השמאל שהוא ימין, תאמין. מתי יהיה דבר כזה בעולם שרב יבוא יביא לך, שמע, זה שמאל, זה ימין. מה יגיד דבר כזה זה? להפוך חוקי טבע, המציאות? שמו מה הוא אומר. הוא אומר, תדע לך, זה מה שחכמי ישראל אמרו. למשל, תראו, לפעמים חכמים אומרים, שין, יש שין ימנית ושין שמאלית. שין ימנית זה שין, שין שמאלית זה ס. באים חכמים אומרים לך לפעמים, אל תקרא בנייך אלא בונייך. אל תקרא שין אלא סין. לא זוכר עכשיו לא להיברוש שין וסין, איזה היה שם. יש פסוקים, לא, אל תקרא את זה ככה, תקרא את זה ככה. בוא אלא, יש פה צד ימין. שמאל. אומר לך, שמאל שהוא ימין, תאמין. זה דרשה, יש כאלה עושים ככה. זה דרשה, זה דרשה. יש כאלה עושים דרשה, הוא עושה ככה. מה זה דרשה? מה עשית ככה? כן, זה המצאות של רבנים. ידע לך, אתה נקרא כופר? אתה נקרא כופר בתורה. אתה כופר. תדע לך, כל דרשה שמובאת בחז"ל היא אמת לאמיתה. אין פה משהו שאתה יכול להגיד, שמע, לא נראה לי, לא מקובל עליי, טוב, נו, אתה מאמין בזה, תאמין, הלו. תדע לך, שמי שאומר שמשה רבנו הוסיף עוד אחת מדעתו, מילה אחת מדעתו, הוא נקרא כופר. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, שהאמונה צריכה להיות אבסולוטית. בקדוש ברוך הוא, כמו שאתה מאמין בשם, אותו דבר אתה מאמין במשה עבדו. התבטלות לתורה, התבטלות לבורא, התבטלות לחכמי ישראל. רבי שמעון בר יוחאי אמר בגמרא כך, רבי יהודה אמר כך, רבי מימי אמר כך, מחלוקת! מה עכשיו? מחלוקת, מה עכשיו? מה עכשיו? אני אגיד לך מה עכשיו. יש גמרא, מסכת בבא קמא. הגמרא מספרת ש... אתם יודעים, היה סיפור עם פילגש בגבעה. מי שלא מכיר, היה סיפור עם פילגש בגבעה. היה איש אחד שהייתה לו פילגש, והוא כעס עליה, ומהכעס שלו ברחה לבית אביה, הוא הלך להביא אותה חזרה. כשהוא הלך להביא אותה חזרה, חמיב, אם אפשר לקרוא לזה חם, כי זה פילגש. מי שלא יודע מה זה פילגש, פילגש זה פלג שם. פלג שם זה חצי שם השם. מה זה אומר חצי שם השם? מקודשת בלי כתובה. שם השם שלם זה יוד כ... זה הטבעת, כן? הטבעת שהאדם שם לכלה בחמש אצבעות, אז היוד והי, זה מה יש. כתובה, כתב, ווהי. ביחד נהיה לנו יוד, כן? כתב, כתובה, כתב, ווהי. הפילגש זה פילגש, פלג שם, חצי שם. רק יוד, כן? רק קידושין. אין כתובה. זו נקרא פילגש. אוקיי, הייתה לו פילגש, שהוא הלך אליה, להחזיר אותה הביתה. חמיב, כן, זהו, יפייס או יתפייס, תשאר פה היום, מחר תלך. כל יום עשה לו ככה, עד שיום אחד הוא הגיע לו עד פה, אמר לו זהו, והם יצאו בחושך. הם הגיעו לגבעת בנימין. אז הם הגיעו לשם, איפה ילכו בלילה? דפקו בדלת של מישהו, שייתן להם להיכנס. איפה יביאו את הלילה? היה איזה זקן אחד צדיק בעיר הזאת, הכניס אותם בפנים. רבותיי, המעשה שנעשה שם, זה היה יותר, זה היה כמו סתום ועמורה. אנשי בנימין, נסעו בו על הבית. מה? הבאת לפה אנשים? תוציא אותם החוצה ונדע אותם. רבותיי, הוציאו את הפילגש, ומה שהם עשו איתה באותו הלילה, ירחם השם ישמור ויציל. כולם התעסקו איתה. ועינו אותה עד שהיא מתה בבוקר. מרוב צער, מה שהם עשו לה. בבוקר, קם החתן הזה, הבעל הזה, חתך אותה ל-12 חלקים, ופיזר את החלקים שלה בכל ישראל להגיד, תראו מה אנשי בנימין עשו. כל עם ישראל יצאו למלחמה בשבט בנימין. מלחמת עולם היה שם. הרגו משבט בנימין רבים. מה בסוף?
גזרו גזרה שאסור להתחתן עם שבט בנימין. אסורים לבוא בקהל, אף אחד לא מתחתן איתם. זה מה שהרבה לא יודעים, מה זה ט"ו באב. אחד הדברים שהיה בט"ו באב, מה זה היה? שבט בנימין הותר לבוא בקהל. אוקיי, אני חוזר עכשיו מהסיפור הזה רק רגע. הגמרא אומרת, מה קרה שם? תקשיבו טוב, אני רוצה שאנשים יקבלו פרופורציות, מה זה חכמי ישראל. מה קרה שם, שואלת הגמרא? מה, מה הוא כעס עליה? מחלוקת בגמרא, אחד אומר, נימה מצא לה, אחד אומר, זבוב מצא לה. אחד אומר, הוא מצא זבוב בתוך הכוס, אחד אומר, הוא מצא שערה, לא משנה. אוקיי. כמדומני שזה רבי יונתן, אומרת הגמרא, רבי יונתן ורבי יוחנן, כמדומני זה היה מחלוקת ביניהם. והיה חכם אחד מהחכמים בגמרא, הולך ברחוב, ופגש את אליהו הנביא. אמר לו, מה הקדוש ברוך הוא עוסק עכשיו? הקדוש ברוך הוא לומד תורה. באיזה סוגיה הוא עוסק? אמר לו, פילגש בגבעה. איזה יופי. רגע, רגע, רגע. בוא נה, אני ראיתי את המחלוקת ברבי יונתן ורבי יוחנן. מה הקדוש ברוך הוא אומר? נימה מצא לה, זבוב מצא לה. אמר לו, הקדוש ברוך הוא אומר בשמיים ככה. יונתן בני, כך הוא אומר. ורוחנן בני, כך הוא אומר. נו, נו, מי צודק? אומר לו, והקדוש ברוך הוא ממשיך ואומר, ואלו ואלו דברי אלוהים חיים. בלה, בחיית, איך זה יכול להיות? זה היה או זה היה? כאן תזרוק את הראש שלך ותכנס לאמונה. אני רוצה שאנחנו נבין, רבותיי, אנחנו מבולבלים על כל המוח. אנחנו חושבים שאנחנו מבינים. כשאנחנו נבין כמה אנחנו לא מבינים, נתחיל להבין. אתם הבנתם מה אני אמרתי, אני מקווה, כן? כשאנחנו נבין כמה אנחנו לא מבינים, רק אז נתחיל להבין. רבותיי, אם אנחנו מדברים על רבי אליעזר הגדול, רבו של רבי עקיבא, רבם של כל התנאים, בליעזר הגדול, בליעזר הגדול, רבם של כל התנאים, מי היה רב של רבי אליעזר הגדול? רבי יוחנן בן זכאי. אתם יודעים על מה אני מדבר? איזה תקופות? זה פחד. מי זה היה רבי יוחנן בן זכאי? זה היה הרב שהיה לו 50 תלמידים, שהגמרא אומרת שם, היה לו 40 מהם, 10 מהם רואים ששרה עליהם שכינה כמו משה רבנו, ו10 מהם רואים להעמיד חמה כמו יהושע בן נון. הגדול שבכולם, תקשיבו טוב, הקטן שבכולם יוחנן בן זכאי. זה התלמיד הקטן. והגדול שבכולם, יונתן בן עוזיאל. מי זה הקטן? מה הגמרא מגדירה אותו? אמרו עליו הרבי חנן בן זכאי שאף פעם בחיים שלו לא הלך 400 בלי תורה או בלי תפילין. שמעתם? מעולם לא אדם, נכנס אדם לבית המדרש ולא מצאו שהוא שם. ורבי יוחנן בן זכאי היה בקיא בשיחת דקלים, שיחת שדים, שיחת מלאכי השרת, דבר גדול ודבר קטן, מעשה מרכבה. ממש קטן, לא יודע לכם, לא יודע איזה קטן, זה פשוט מדהים, כל כך קטן. מי היה הגדול? יונתן בן עוזיאל. מי היה יונתן בן עוזיאל? אומרת הגמרא, אמרו עליו יונתן בן עוזיאל שכל כשהיה יושב לומד תורה, כל עוף שפורח מעליו מיד נשרף. מי זה התלמידים של מי היו? של הלל הזקן. הלל הזקן, התלמידים שלו זה היה יוחנן בן זכאי. התלמיד של יוחנן בן זכאי, מי זה היה? רבי אליעזר הגדול. התלמידים של רבי אליעזר הגדול, מי זה? רבי עקיבא, רבי שמעון בר יוחאי, כל אלה רבותיי תלמידים שלו. מה רבי אליעזר הגדול אומר עליו רבי עקיבא, על רבי אליעזר הגדול? יש לנו מושג ברבי עקיבא? רבי עקיבא אומר את הגמרא יכל לתת 150 טעמים להתיר את השרץ. שרץ, בתורה כתוב שהוא תמה. רבי עקיבא אומר, ויהיה לך 100 טעמים, 150 פירושים, איך השרץ טהור. אבל כתוב בתורה שהוא תמה. לא שרבי עקיבא באמת אומר שהוא טהור. אני רוצה להגיד לך כמה חוכמה אומר רבי עקיבא, 150 טעמים למה ש... אי אפשר להבין מזה אנשים האלה, רבותיי, זה לא אנשים, זה לא אנשים. שלא תתבלבלו, זה לא אנשים. הידע שלהם למעלה בעולמות העליונים זה פחד אימים. אותו רבי עקיבא, רבותיי, אומר על רבי אליעזר הגדול, על רבו. אני מחזיק את זה ביד, מרוב שאני מתלהב מהתנאים, אני כבר שוכח לשתות. רבי עקיבא אומר על הרב שלו, על רבי אליעזר הגדול, אם יהיו כל הימים, אמרתי לכם את זה כמה פעמים, כל פעם שישמעו את זה תתלהבו מחדש. אם יקחו את כל הימים ויעשו אותם דיו, ימים, ימים, ים, ים, ימים, הרבה ים, כמה ים יש בעולם? כל זה דיו. כמה אפשר לכתוב עם זה? ותיקח את כל העצים בעולם, תעשה מהם קולמוסים, תעשה מהם מתים, לטבול בדיו. ותיקח את כל השמיים, תעשה מהם יריעות, תעשה מזה דפים. ותכתוב את התורה שלמדתי מרבי אליעזר הגדול, זה לא טיפה מן הים ממה שלמדתי ממנו. לא, לא, אתם לא שמעתם אותי, אה? כל הים, דיו, כל העצים, עצים, כל השמיים, כל השמיים, יריעות, תכתוב את כל התורה שלמדתי ממנו, זה אפילו לא טיפה מן הים שלמדתי ממנו. וכל מה שלמדתי ממנו זה לא טיפה מן הים ממה שיש בו. מה? ולא חיסרתי ממנו, כמה לקחתי ממנו? אלא ככלב הלוקק מן הים. בוא נה, אנחנו מטורפים. חברים, אנחנו מטורפים.
אם זה רבי אליעזר הגדול, מי היה הרב שלו, רבי יוחנן בן זכאי? שהוא נקרא קטן של תלמידי הלל הזקן. חבר'ה, אתם מתחילים לקבל סחרחורת קצת? תעלו למעלה, להלל הזקן. מי זה היה הלל? מי היה שמאי? מי היו כל האנשים האלה? אתם מקבלים פרופורציות? אז מי זה היה דוד המלך ושמואל? מי זה היה משה רבנו ודור דעה? נאבדנו. אז אחד בא ואומר, תשמע, אני לא מבין. הייתי מתפלא אם אתה מבין, יתום בך. אם היית מבין, הייתי מתפלא. מה, אתה רוצה להבין אותם? תשמע, לא הבנתי. חידוש גדול, מה יקמה שמלן? פשוט שאתה לא מבין. הכי מצחיק, אני לא מבין את השם. זה בכלל מטומטם. את השם הוא רוצה להבין. את השד הוא לא מבין, את השם הוא רוצה להבין, המשוגע הזה. אני רוצה שאנחנו נבין מושג פשוט בחיים שלנו, רבותיי, מה זה גדולי עולם. לדעת מה זה, אנחנו לא נדע. אבל לפחות שנדע שזה משהו ענק. ענק, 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 שאין לנו השגה בדבר הזה. כמה שאתה תדע יותר, אתה תאריך יותר. הערכה שלנו הולכת ומתקטנת, אתם יודעים למה? בגלל מספר מטומטמים שעומדים בכל מיני אמצעי תקשורת ומבזים כל יקר וקדוש, והופכים את התורה כאילו למשהו חס ושלום זול, משהו זניח. טיפשים מטופשים. אוי להם לבריות מהעלבונה של תורה. אוי להם, רבותיי, אי אפשר לתאר מה זה תורה. זה ים שאין לו לא התחלה ולא סוף. ארוכה מארץ מידה ורחבה מן ים. אי אפשר לתפוס בשכל. הגמרא אומרת שחכמי ישראל יכלו להגיד לך כמה טיפות מים יש בים. תיקח עם מזלף, הם יכולים לספור לך כמה טיפות מים. במדויק. סיפרתי לכם פעם, תלמיד של הגאון מוילנה הולך בדרך, תפס אותו איזה גוי. מי יכולים לתקס? רק עם יהודים. בואי נה, תעמוד פה. שמעתי שאתם חכמים, אמרו שאתם יודעים הכל. בואי נה. אני הורג אותך. מה אתה הורג? מה עשיתי לך? לא, תקשיב טוב. אתה רואה את העץ הזה פה למעלה? עץ כולו מלא עלים. תגיד לי כמה עלים יש פה. אני הולך לספור אותם. אם אתה טועה באחד, אני הורג אותך. 3,565. אה? לא, תעמוד פה. אתה מת. כתפו את כל העלים, ספרו, רבותיי, 3,655. אהו. מה, עכשיו אני יכול ללכת? אתם קולטים על מה אני מדבר איתכם, רבותיי, זה מטורף. החוכמה שלהם היא אינסופית, כי תורה זה דבר אינסופי. תורה זה דבר אינסופי. נשמה זה דבר אינסופי. רוחניות זה אינסופי. אתה מביא לי אנשים שחושבים עם שכל. כרגע דווקא שיהיה בריא, נתנאל אמר לי, הרב, אתה יודע, אנשים אמרו שהם לא מאמינים למדענים. אתה יודע למה? או למה? כי הם ממציאים דברים. מלא המצאות. מה זה מדען? זה המצאות. אנשים לא יודעים לראות ממטר. לא יודעים להבחין בין שחור ללבן. מישהו סיפר לי השבוע בדיחה, הוא אומר, שאתם שוגעים, שאתם מעבולים כאלה, ישבו אחד ליד השני, פתאום אחד מצא מראה, יא! בואי נעש שלי, אתה לא מאמין! הוא ממש מוכר לי, האיש הזה. זה מטומטם. הוא אומר, תביא לראות. הוא אומר, המפגר, זה אני. תבינים, תתעסק עם שאתם מפגרים, לאן תגיע? תגיד לי, לאן תגיע? תלך אחרי משוגעים, תהיה משוגע. הרמב״ם אומר, רבותיי, תקשיבו טוב, אומר הרמב״ם, תלך אחרי חכם, תגיע לחוף מבטחים. תראו מה הרמב״ם אומר. 10 עברים, אבל בראשם עומד אחד רואה, כולם בטוחים. 10 חכמים בראשם אומרת אחד עיוור, כולם לג'הנם. איפה ייקח אתכם? לבור. רבותיי, היום במדינת ישראל, עומד אחד עיוור בראש, וכולם אחריו. אני נצח את הקורונה. בא הקורונה, עושה לו, אתה נצח, עוד יום איתך את הגולגולת. אתה לא יכול לנצח את אשתך, היה מעבול. אתה לא יכול לנצח, אתה חתיכת אפס מאופס. אתה ניצחת את עצמך, אתה נכנעת לטרור, אתה נכנעת לאנשים ששונאת תורה. הכיפה שלך זרוק אותה לפח. אתה חתיכת כלומניק, אפס מאופס. בדואים עושים לך בית ספר בנגב. הבזורה הבדואית, מה זה בזורה? זה פזר גדול זה. לך תעסק איתם, נראה אותך. הוא יתעסק איתם, הבס מגיע. מה קרה פה? המנהל הגיע, הבוס. מחמוד הבוס, לא הבס, מחמוד הבוס. מה קרה פה? בנט, אתה עושה צרות? אני עוזב את הממשלה. לא, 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 לא. קחו הכל, הכל לא, לא אמרתי כלום. הם מתנצלים כמו מפגרים. ואותי, אנחנו נמצאים בשלטון של פסיכים. שלטון של אנשים טיפשים, מטופשים. רבותיי, חז"ל אומרים שעם ישראל מגיע למצב ששולטים בהם עבדים אשר לובן ופורקן מידם, עבדים של היצר הרע, מאנשים רעים וחטאים, שלא מעניין אותם מאף אחד. זה מה שאנחנו רוצים, אנחנו צריכים להתפלל שיבה שופטינו כבראשונה. איזה שופטים? כמו דוד המלך. שופטים כמו שמשון הגיבור.
שופטים, אנשים חושבים שמשון הגיבור, שם תארים, איזה אחד, שגרים. שמשון הגיבור, הגמרא אומרת שמשון הגיבור, שמש ומגן, שמשון, מה שמש? מאירה לעולם, שמשון היה מאיר לעולם ומגן על העולם. אי אפשר יותר מזה, היה גדולתו של שמשון הגיבור. הוא היה משופטי ישראל, שופטים של ישראל, איזה שופטים היה לנו? איזה שופטים? מי זה היה גדעון בן יואש? אנשים משכמם ומעלה, איזה עוצמות? מי זה היה שמואל הנביא? רבותיי, תבינו על מה אני מדבר, מה אנחנו עוסקים היום? אתה מסתכל, אתה אומר, ריבונו, אם שמואל היה יורד את השופטים שלנו היום, מה היה אומר? זה השופטים או הפושעים? תגיד, אתם מטורפים? מה קרה כאן? רבי נפתלי מרופשיץ, עליו השלום, היה אדמו"ר. אז שיום אחד הוא היה צדיק יסוד העולם, הוא היה ענב עצום, אז יום אחד שהמליכו אותו להיות אדמו"ר, אז הוא לא הסכים בשום אופן, הוא ברח, מתחבא, בסוף הביאו אותו, שיבו אותו בראש השולחן, יאללה, אתה אדמו"ר, מה אתה? תודנו מורה ורבנו. אמר להם, אני אגיד לכם, חידוש. תשמעו איזה חידוש הולך להגיד להם. מה אני אגיד לכם? אני חושש שאני גרמתי לאדם הראשון להתעלף מצחוק. מה זאת אומרת? מה אני אגיד לכם? כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא הביא את האדם הראשון, והראה לאדם הראשון את כל הדורות. זה ספר, כך אומר המדרש, זה ספר תולדות אדם. מה זה זה ספר תולדות אדם? מלמד שהביאו הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון והראה לו את כל הדורות. הוא הראה לו תור יהודה ביום חמישי, אתם יושבים פה. גם את זה הוא ראה. ראה את כולנו. ראה אנשים עם טאבלטים, עם סמארטפונים, עושים ככה, סמארטפונים, סמארטוטים, כל היום עושים ככה. ראה הכל, הכל ראה. ראה את כל הדורות. ראה את כל המשוגעים. והראה לו דור דור ודורשיו, דור דור וחכמיו, דור דור ופרנסיו, דור דור ומנהיגיו. אומר בטח, כשאדם הראשון יראו לו מהשמיים, אותי, וראו שאני נהיה אדמו"ר, יראו לו שאני נהיה אדמו"ר, בטח הוא יתפקע מצחוק, ריבונו של עולם, זה אדמו"ר זה. זה אדמו"ר. איזה דור זה. כאלה אפסים שזה אדמו"ר שלהם. ככה אמר רבי נפתלי מרופשיץ. הלוואי שהיינו אפסים כאלה שיהיה לנו כזה מנהיג. הלוואי. הלוואי שיהיה לנו עשירית של הגרביים שהיה לו מתחת לרגליים. הלוואי. הלוואי. אתם יודעים מי זה היה האנשים האלה? רבותיי, תראו לעצמכם שהאדם הראשון ראה, אמרו לו, בוא נשאר, תראה לי את המנהיגים בתקופה. אני רוצה להגיד, הוא מסתכל, בוא נשאר, מי זה המטומטם הזה? מי זה המפגר הזה? מאיפה הביאו אותו? זה המנקה של האורוות של הסוסים? לא, לא, זה מדרוב. זה ישלוט בעם ישראל. ומי זה השני? זה עם האום על הראש? נראה כמו גפילטה פיש עם הגזר למעלה? אמר לו, זה בנט. בנט? בנדיט, זה לא בנט. מה הוא עושה שם? זה מנהיג. מנהיג? זה עם שוטים לא נוהגים. זה מעבול לכל המוח שלו זה. מאיפה הבאת אותו, ריבונו של עולם? מה, דור כזה אפס? לא לעשות, זה מה שאנחנו. זה רק מראה את המראה שלנו, איך אנחנו נראים. רבותיי, צריכים להתפלל לשם, אנחנו רוצים צדיקים שימשלו עלינו, רוצים מלכות משיח. אני שומע אנשים מדברים שטויות, רבותיי, שמעתי חרדים, התביישתי. ריבונו של עולם, תחזיר לנו את ביבי. כי עליך היה טמבל. תראה מה הוא מבקש, מבקש משיח היה מטומטם, מלכות השם, מה ביבי? מה אתה מבקש, אדם חילוני שישלוט עליך? מה מי זה ביבי? זה מלך? מה הוא? חילוני, בלי תורה, בלי כלום, כל הכבוד לו, מה זה ביבי? אנחנו רוצים אותך השם, ותמלוך אתה השם לבדיך, ביקשת בראש השנה. אני רוצה משיח, אני רוצה מלכות השם, זה מה שאני רוצה. אדוני מלכותי קיים לעלם ולעלמי עלמיה. אנחנו אומרים את זה בלשון תרגום בסוף קריאת שירת הים. מה אתה אומר שמה? אדוני מלוך לעולם ועד. מה איך נעשה את זה פה? מה איך נעשה את זה פה? אחרי שראית קריאת ים סוף, אחרי שראית את הממלכות של השם, נשבת ברוחך כשמו ים. אתם יודעים, אור החיים הקדוש, כל כך התלהבתי לראות את זה היום, אור החיים הקדוש כותב, תראו איזה יופי, אומר, מה? הקדוש ברוך הוא הביא רוח קדימה זה, והקפיא את המים. אומר, מה זה כל המהלך הזה? אומר אור החיים הקדוש, תראו איזה יופי, מה כתוב בפסוק? קפאו תהומות בלב ים. אנחנו לא עושים אפילו מה אנחנו אומרים. מי קפא? התהומות בלב ים. למה? אומר אור החיים הקדוש, תראה לך שכשהוא היה מייבש את כל המים. הרי לים יש עומק, עומק ולפעמים מעומק, לפנים מעומק. תאר לך, עצמך, עם ישראל לא צריכים לרדת, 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 לרדת לעמקים ולעלות חזרה. איזה דרך היה להם. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הקפיא את כל התהומות, החלק התחתון נהיה כפוף, ואז התהום נהיה מלא קרח, ואז עם ישראל הולכים ישר. ביבשה בתוך הים. ואז הוא שם להם על הקרח, עשה להם אבנים משתלבות, והם הולכים בתוך הים ביבשה. אתם מבינים מה שזה? איזה יופי.
קירות שקופים. קרח הוא אטום, הוא לא שקוף. לא ראית בחיים שלך קרח שקוף, וגם אל תגיד את זה שחשוב שאתה משוגע. אין דבר כזה. השם עשה את הקרח שקוף. כל הקירות, 12 קירות של השבילים, כולם שקופים. למה? אומר המדרש, כי עם ישראל היו נבהלים. כי כל שבט עבר ביוטר שלו. עכשיו, אם לא, אם היה קרח אטום, מה הם היו אומרים? בוא נה, אנחנו שבט ראובן, וואלה, איפה שמעון, אחי? איפה שמעון? כפרה עליו, איפה שבט שמעון? איפה שבט לוי? רק אנחנו עברנו מסכנים, אלה תבעו. מה עשה כזה, כל הקירות שקופים. זכוכית לבנה. שמעון כפרה עליך, דוד, דוד, אלה, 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 אחי. אתה פה, אני רואה אותך, יופי. כולם רואים את כולם. יש אחדות בתוך הים. הקירות מתבקעים ויוצאים מהם מים מתוקים, שעם ישראל ישתו מים קרים. גדל להם בצדדים עצי פרי. לא סתמתו בשבט זה סמוך לקשירת הים. כל הפירות היו שם בצדדים, היו אוכלים. איזה אבא יש לנו. איך מפרנס וזן פרשת השבוע הזאת, שבוע אנשים קראו פרשת המן, שכתובה פרשה הזאת, שתבח שמו של הקדוש ברוך הוא. איך הוא מסדר את העולם, איך הוא מנהיג את העולם. מן, עומר לגולגולת, עטוף. ממש, מגיע לך משלוח, מתל יד הבית, תלוי מי, אתה אם אתה צדיק, יורד לך בפתח הבית. פחות, קצת יותר רחוק. רשע, רחוק מאוד. שעתו העם ולקטו. אבל האלה, ממתיר לכם מן השמיים לחם, זה אלה בפתח של הבית שלהם. כמה טוב הקדוש ברוך הוא. טוב ומתים. איזו שלמות. כמה צריכים רבותיי להידבק בקדוש ברוך הוא, להידבק בתורה, ולדעת שכל מה שיש לך, ומה שתעשה סלטות באוויר, לנסות לשנות את רצון השם, לא תצליח. רצון הרב יעשה ואת שמעת משמע ביושב. מה אתה רוצה לשנות את רצון השם? אי אפשר. אפשר על ידי תפילה. אני יכול לנסות לבקש מהקדוש ברוך הוא שישנה את הגזרה על ידי תפילה. כן? אבל להילחם בקדוש ברוך הוא, אף אחד לא יכול. להילחם בתורה. הם מנסים היום. בואו נראה לאן נגיע. בואו נראה. סנחריב ניסה לא הצליח, נבוכדנצר לא הצליח, פרעה לא הצליח, המן לא הצליח. כל המשוגעים ניסו. כל פעם זה חמור חדש. חמור חדש, זוכרים את זה בבית ספר? עוד פעם חמור חדש, בסדר. התורן, המטומטם התורן, הטמבל התורן מגיע, והבא בתור, נקסט. בואו נראה הבא, עכשיו בואו נראה מי זה. מי זה הבא בתור? המצרים ניסו לרדוף אחרי עם ישראל. והיא בשלח פרעה את העם. מה הוא מנסה? לרדוף אחריהם. מה זאת עשינו כי שילחנו את ישראל מעובדנו? שמעתם את השאלה של פרעה איזה קושיה עושה? מה הם עושים המצרים? מה זאת עשינו כי שילחנו את ישראל מעובדנו? בואי נה, היינו עבדים טובים. חתיכת טמבל, מה זה מה זאת עשינו? עוד מעט הייתם מתים. אתם גירשתם אותם. קומו וצאו מתוך עמי, גם אתם, גם תפיכם, גם נשיכם. כי אמרו כולנו מתים, עוד מעט כולם מתים. לכו! הוא גירש אותם באמצע הלילה, רבותיי, ב-12, בחצות לילה, לא 12, אנחנו מבולבלים ב-12 הזה. חצות לילה, פרעה אומר למשה, קומו וצאו מתוך עמי. אתם יודעים מה משה אמר לו? תחלום. אתם לא יוצאים. בואנה, אתם דתיים לא מובנים. אני אומר לכם, תצאו, אתם לא יוצאים. אל תצאו, כן יוצאים. מה אתם רוצים? למה אתם לא יוצאים? אמר לו, תגיד לך, אנחנו נראה לך גנבים? יגידו שברחנו באמצע הלילה? אנחנו נמתין לבוקר. כוס קפה, קרואסון, אחרי צמוד מצרים. משהו טוב, תחין. נאכל טוב, נצא לדרך. וואלה! וואלה. חיכו לבוקר. בעצם היום הזה הוציא השם את צבאות עם ישראל מארץ מצרים. על צבאותם. כולם יוצאים ממצרים. מתי? בעצם היום הזה עיצומו של יום. אנחנו לא יוצאים כמו גנבים. הם יוצאים בהוראה של מי? פרעה מתחנן, לכו! לכו! צאו מפה! כך כתוב בספר דברים. גירשו את המצרים כי אמרו כולנו מתים. לכו! מצרים מקברים את מתיהם. רבותיי, הלוויות בלי סוף. אתם יודעים, מכת בכורות כמה מתו? מיליונים, מתים, מתים. כל בית, אין בית שאין שם מת. וזה לא אין בית שאין שם מת. אין בית שאין שם מת, זה גם בית של היהודים. לא, לא של היהודים מתו. המצרי יודע שיש מכת בכורות. הם יודעים, משה רבנו אמר, זה בטוח יקרה. המצרי בוכה, לוקח את הבן שלו, וואלה, יהוד, עשי לי טובה, וואלה, אתה רחמן, אתה בן אדם טוב. תיקח את הבן שלי, חסן. שמור אותו אצלך, זה בכור, זה שלא ימות. שימו אותו אצלך, בטח שלך לא יבוא המלאך המוות. שם אותו אצלו. מה היה קורה? בלילה, ההוא ועבר השם בארץ מצרים, לנגוף את מצרים. מה קורה? מלאך המוות, איפה נכנס? בבית של המצרים.
הקדוש ברוך הוא נכנס בבית של היהודים. למה? מלאך המוות נכנס בבית של היהודים, הוא לא מבחין בין צדיק לרשע. אני לוקח את היהודי. מי נכנס לבית של היהודים? הקדוש ברוך הוא. המלאך המוות בא לבית של המצרים. מי הבכור פה? אין פה בכור. אני חייב לקחת מישהו. לקחת זה, מישהו הגדול לקח אותו. בא הקדוש ברוך הוא לבית של היהודי, אומר, אתה מתחבא פה? חסן? בוא איתי. חליל? חליל צד. בוא הביתה. הוריד אותה גולגולת. יאללה. בכל בית הם הפסידו שתיים, המטומטמים האלה. שתיים. תעשו חשבון, רבותיי, כל מצרים צרחות, צרחות. חצות לילה, כל מצרים צורחת. אתם מתארים לעצמכם, רבותיי, מה זה? זה לא הלוויה אחת. כולם מתים. אין בית שאין שם מת. ומתחילים גם מריבות. המדרש אומר שאישה התחילה לגלות, יש לי בעלה בכור מהאוס, הנה הוא מת אצל האי, הוא גילו שם את כל הסודות. נהיה סלט. צרחות גם מכות, אל תשאל מה לא הלך שם. לכו מפה, לכו, אתם רק צרות, לכו. הלכו. נו, מה עכשיו פרעה אומר? מה זאת עשינו כשילה? תגיד, אתה מטומטם, מה זה מה זאת עשינו? הלכת למות. פתאום שכחו את הכל. ויסור את רכבו, ואת עמו לקח עמו. ויקח 600 רכב בחור, רכב מצרים ושלישים על כולו. והוא רודף. מה הוא חושב? הוא לקח איתו את כל האוצרות. רבותיי, אתם יודעים כמה כסף היה להם במרכבות? מיליארדים. כל האוצרות של יוסף שמו על העגלות. מה הוא אומר? ארדוף השיג, החלק שלל. מה ההצעה שלו? אני אפר את הצד השם. אני ארדוף, אני אשיג, אני אחלק שלל. אני אקח לעם ישראל את כל השלל שהם לקחו לנו. הם אמרו, הולכים 3 ימים, והם ניצלו את מצרים. לקחו בהלוואה, בהשאלה, לקחו. לקחו כסף, לקחו זהב. אני חייב לפרק אותם. אני אקח להם את הכל. והחלק שלל, הוא הבטיח לכל אלה שבאו איתו חבילות של כסף. אתם מקבלים חבילות. וכולם באים עם אמביציה, כולם באים רוח גבית. ומה באמת? הוא חושב שהוא הולך לקחת להם את הכסף, והוא לא יודע שהוא הולך להביא להם כסף. כי הקדוש ברוך הוא אומר, שמע, צריך את כל ביזת מצרים. אני הבטחתי ליעקב אבינו לרכוש גדול, זה עדיין לא רכוש גדול. גדולה ביזת הים יותר מביזת מצרים. מתי מה שהם לקחו מצרים זה היה המון. אבל ביזת הים? יונה נחפה בכסף ועברותיה ברקק חרוץ. יונה נחפה בכסף זה ביזת מצרים, ועברותיה ברקק חרוץ וביזת הים. הרבה יותר גדול. מה? מי הביא את זה? פרעה. אנשים רוצים לברוח מהשם? אנחנו לא ניתן שזה יקרה. מי אתה תיתן או לא תיתן? אנחנו לא ניתן. אתם יודעים, הגמרא מספרת, היה פעם איזה גויים, באו למלך לתפוע את עם ישראל למשפט. מה המשפט שהם תובעים את עם ישראל? אמרו לו, שמע, אדוני המלך, עם ישראל גנבים, הם חייבים לנו כסף. על מה? אמרו, הם עבדו אצלנו במצרים, הם היו אצלנו במצרים, והם לקחו לנו את כל הביזה, ריקנו את מצרים, אפילו הם אומרים, תראה בעגלה שלהם. וינצלו את מצרים, עשו כמצודה של בדגים, כמצודה של בדגן, שיחזירו את כל האוצרות. רבותיי, זה מיליארדים. המלך אומר, טוב, אני קורא להם למשפט. אתם יודעים איזה סרט זה? מי יכול לתעסק עם המשוגעים האלה עכשיו? אבל תראו מה זה חכמי ישראל. תשמעו מה זה חכם. קראו לגביע בן בסיסה. אחד החכמים, קראו לו גביע בן בסיסה. אמרו לו, בוא הנה, לך. תכנס למלך הזה ותדיין איתו. אני עושה אותו, אני כמו צ'יפס, אני אוכל אותו. הגיע לשם. אומר לו המלך, כן, אומר לו, אדוני המלך, כן, מה? הם אומרים שאתם לקחתם ביזת מצרים, ביזת הים, גנבתם להם, תחזירו. אדוני המלך, מצוין, אני מוכן, נעשה חשבון ביחד. אומר, מה חשבון? אומר לו, תראה, עם ישראל היו 600,000 איש שגברים לבד מטף, 600,000. זאת אומרת, בחשבון גס, איזה 2 מיליון איש עבדו במצרים 210 שנה. בוא נעשה חשבון כמה עולה עבודה של 210 שנה של 2 מיליון איש. תעשה חשבון ונראה מי חייב למי. אלה הגויים כבר הבינו שהם הולכים לאכול אותה. מי יכול לשלם כזה סכום? מה עשו? הניחו את שדותיהם שהם זרועים, הכל שדות בכמותיהם, וברחו. השאירו את הכל ככה. באותה שנה הייתה שנת שמיטה, ועם ישראל אמרו, השתבח שמו לעד, תראה כמה אוכל השאירו לנו. הם לא מבינים, חשבו שהם באו לנשל את עם ישראל, לא חשבו שהם באו לתת להם. רבותיי, מי אתה נלחם? מי שמבין מה זה גדולתו של השם, גדולתם של חכמי ישראל, אנשים נלחמו בגדולי העולם, נלחמו בתלמידי חכמים, בצדיקים, הם מצאו את מותם. הם מצאו את מותם. עם מי אתה משחק? עם מי אתה משחק? הווה זהיר בגחלתם שלא תיקבל שיחתם משיחת שואל בקיצתם קיצת הקרב. מי אפשר לשחק עם חכמי ישראל? אתם יודעים, לפעמים אדם מנסה לברוח ממשהו, והוא לא יודע לאן הוא בורח, הוא לא מבין שהוא בורח למוות שלו. אני ראיתי סיפור שהביא הרב זילברשטיין, השם ישמור אותו, תשמעו סיפור מביל.
אומר, היה חוץ לארץ, יש שם בית כלא. איזה בית כלא גדול, מפורסם. שם נמצאים מלא פושעים. והיה שם איזה סוער, פנסיונר. הם יודעים, פנסיה, מה נותנים לו? גרוש וחצי, רק תבוא, שיהיה לו מה לעשות עם עצמו. והוא התפקיד שלו, מה שמו אותו שם? אם יש איזה אסיר שמת, לוחצים בפעמון, הוא יודע שצריך להגיע, הוא הולך מביא ארון מתים, מכניס את המת בפנים, סוגר אותו עם מסמרים, ויאללה, לוקח אותו, קובר אותו. יום אחד, שהוא הסוער הזה שם עומד, ניגש אליו אחד העבריינים הגדולים. בוא, בוא, בוא. בוא, בוא. מה אתה רוצה? מה תקשיב טוב? יש לי איזה עסקה. איזה עסקה? אתה בכלא. אומר לו, אני יש לי זרועות מחוץ לכלא, שבשקט. תקשיב טוב. אני חייב לצאת מפה. מעשרי עולם, יש לו 3 מעשרי עולם. הוא צריך למות ולחיות בשביל לרצות את המעשרים שלו. לקום בתחייה 8 פעמים בשביל לגמור. רק לגמור את המעשרי העולם שלו. אומר לו, אני חייב לצאת מפה. ואימא. וזה אתה מוציא אותי. אני לא יכול להוציא אותך. לא תקשיב, טוב, תכניס לי בדוקה. אתה מקבל מן חבילה של כסף, אתה מקבל ממני מיליון דולר. תקשיב טוב. בפעם הבאה שמישהו מת, אתה מביא לפה את הארון מתים, אתה שם אותו פתוח, אתה לא סוגר אותו. אני מוציא את המת, אני נכנס בפנים, אתה סוגר עליי עם הסמרים, מביא אותי לבית העלמין, יקברו, אתה אחרי 10 דקות שאני בפנים, חוזר, מוציא אותי, פותח, הולך, הרווחת. לא, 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 אני לא מתעסק עם דברים כאלה. לא, לא, אבל יש משהו אחר, אתה יודע, מחר הבית שלך יכול לשרף, הבן שלך יכול להיעלם. חבל. יקחו את אשתך, יעלימו אותה, אתה יודע. הוא הבין שזה, הוא יודע שזה משוגע. יש לו באמת זרועות מחוץ לכלא. אמר לו, מה אתה חושב, יום טומטם, יש לך יותר מדי מה לחשוב? או שאתה מרוויח כסף או שאתה מת. לא מבין מה הבחירה. אמר לו, טוב. סגרנו? סגרנו. רבותיי, פתאום הוא שומע, גלינג, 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 מישהו מת. הוא רוצח מבסוט, אני יוצא לחופש. ימותו כולם, אני יוצא לחופש. הביאו את הארון באמת, הארון פתוח, הוא נכנס בפנים, שכב, פתאום הוא שומע, טק, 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 סגרו את המסמרים, מבסוט על החיים שלו. לקחו את התיבה, הגיעו לבית העלמין, חפרו בור, שמו בפנים, זרקו עליו חול. הוא מבסוט, אומר, שמע, יש לי עוד 10 דקות לשחרור. אמנם עברתי מכלא לצינוק, אבל 10 דקות. חכה 10 דקות, רבע שעה, 20 דקות, חצי שעה אף אחד לא מגיע. הלב שלו מתחיל לדפוק. יש לו מצית בכיס, הוא מצית המצית, הוא מדליק אותה, הוא מסתכל, מה הוא רואה? מישהו חייב לידו? הסוער הזה שהיה בבית הכלא. הוא נשאר שם, הוא נקבר חי. הוא ברח מהכלא לתוך הקבר. לאן אתה בורח? חבר'ה, ואין מיידי מציל, אם מישהו צריך לקבר חי, הוא ייכנס לתוך בור קרה ויחפרהו ויפול משעת יפעל. עם מי אתה מתעסק? רבותיי, שאנחנו נדע. זה ודאי, הסיפור הזה רק להמחיש משהו. אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת. הלו, יש תורה, יש אלוקים. התורה ניתנה בקולות וברקים. פרשת שבוע הבא יתרו על מתן תורה. נקנה קבל עם ועדה. בפלאי פלאות ניסים ונפלאות. אין עם בעולם שיספר לך שהיה לו איזה מעמד. מוחמד פתאום קם יום אחד, היה לו גילוי, גילוי עריות כנראה היה לו. הוא קם יום אחד, הוא הלך על המים, הלך על היבשה, עוד משוגע אחד. כל המדרובים האלה, תפסיק, בבלי את המוח, תראה לי אחד שיספר לך על מעמד. תראה לי, אין דבר כזה, עם שלם. תראו את מעמד הר סיני. איזה זכות יש לנו רבותיי, כמה אנחנו צריכים לרקוד ולהגיד ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו ודילנו מן המדרובים ונעדרנו מהמבולבלים, מהמשוגעים, שתבח שמך לעד, אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לשם. אנחנו יכולים לשיר בקול גדול ולשמוח רבותיי, השבת הזאת, כל שבת לשמוח, אבל במיוחד השבת הזאת שמחה גדולה, לדעת! יש אלוקים, יש לנו אב זקן, יש לנו אבא גדול. אנחנו רבותיי דבוקים במי שאמר והיה עולם, דבוקים בתורה. לא מעניין אותנו כל הרוחות שסוערות בחוץ, כל המשוגעים האלה. הזמן יעבור, עוד משוגע יעוף החוצה. עוד משוגע יעוף החוצה. איך אמר במוצאי שבת האחרון, שיהיה בריא הרב מזוז, השם ישלח לו רפואה שלמה. אמר הרב מזוז, תראה, היה אחד, קראו לו אדריאנוס קיסר, נלחם בעם ישראל, השתגע. אומר, איפה הוא היום? מישהו זוכר אותו? מישהו יודע מי הוא? אומר, מה, אולי יש איזה, אפילו את השם שלו נעלם, יש כאלה, קוראים לילד שלהם אדריאן, אולי משהו בזכר, אדריאן, אפילו לא אדריאנוס, מי יקרא לבן שלו אדריאנוס? זה נשמע כמו אקליפטוס, זה מדרום, זה מה, אדריאנוס, זה נשמע, זה נקרא כזה שם.
לא קוראים. זאת אומרת, הוא ראה לעומתות עם ישראל, נלחם בהם. איפה פרעו, איפה אמן, איפה חש וראש, איפה אך בראש, איפה... כולם הלכו לעז הזה. תראה את עם ישראל, תבח שם ולעד. בעולם יעזרנו הדבר כמו צימו שנזכה להתחזק בתורה ובירת שמיים באבד השם, ובירתו נזכה לגולה אמיתית ושלמה, כמו שעשה לנו עם מצדים ונפלאות.